פה אפשר להריח את הבושם, את המסה הדבר הזה. זה דוגמה אשת חי, מאוד פופולרית, כמו שאתם רואים, מאוד יפה, כל מיני תפילות שאישה צריכה. אשת חייל מאור, מאוד חמוד, מאוד יפה. אפשר להדפיס, להטביע פה, איפה שאתם רואים עכשיו, להטביע פה, לעשות הטבעה של המוצר, על המוצר, המזכרת וכו'. יש טוב להודות, זה גם מוצר יפה, מוצר יפה מאוד. משהו מיוחד בו, שכל התפילות מסודרות לפי א' ב', לפי כמו המפתח. רואים? עמוד מאוד. מומלץ ביותר. בית אביב? שבוע טוב. שבוע טוב, רואים.